ערב טוב, לומדים היום בעזרת השם פרשת בלק. פרשת בלק, פרשה מיוחדת, קרויה על שם גוי. פרשה שלמה קרויה על שם גוי. מדוע כל כך נותנים לו כבוד לגוי הזה? ביתרו ראינו שהפרשה רשומה על שם יתרו, אבל הוא היה גר, הוא התגייר. אבל פה לקרוא לכל הפרשה על שם גוי? אנחנו רואים גם שאין בפרשה הזאת שום מצווה. אבל לפעמים הכרת הרע היא דבר גדול מאוד, ורק כדי שאדם ידע את הכרת הרע, חשוב לייחד פרשה עבור הרעיון הזה של הכרת הרע. כתוב, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, ויגר מואב מפני העם מאוד. כי רבו, ויקץ מואב מפני בני ישראל. מי זה מואב? מואב, למדנו, זה בחינת הגאווה שבאדם, כמו שראינו הרבה פעמים, שזה הרצון שנתן האב, כמו שהיה בבת לוט, בבת הבכורה, שקרא לבן שלה מואב. אבל אנחנו לא מדברים רק על הסיפור, אלא לוט זה לשון כללה. וכאשר הדבר הבכור שבא מהכללה, שהכללה זה פגימה, יצירת חיסרון, הדבר הראשון שבא מהחיסרון שנתן המורה בבריאה, הכללה שבה היא שיש בה גאווה שהיא מרגישה, אני עומדת באופן עצמאי. זה כללה, זה בא מהכללה. לכן צריך לראות, הרי הבורא ברא את הבריאה. אז הרצון לקבל הוא לא צריך להיות כללה, הוא צריך להיות ברכה גדולה שהבורא נתן לעולם. אמנם ברכה זה חסדים, אבל הבורא נתן את הרצון לקבל. אז למה אנחנו אומרים שאותה גאווה שניתנה היא באה מלוט, מכללה, ואנחנו גם מתארים שזה רצון שבא מאב? התשובה היא שבאמת הרצון שאנחנו מייחסים אותו שבא מהאב הוא רצון לקבל. אבל כשאנחנו רואים שזה בחינת גאווה כמו מואב, שאנחנו מתפארים בזה שזה בא מאב ולכן אנחנו גדולים, אז אנחנו יודעים שזה כללה. זה תפיסת הבורא בצורה של מקלקל ולא מתקן. בצורה שאני לא מתבטל אליו ולא נתן לי משהו שהוא שלי, שהוא גם גדול ממנו. למה זה מביא את האדם? לתפיסת המציאות כאילו היא קיימת בפני עצמה, והיא לא צריכה כבר את הבורא. היא באה מהבורא, אבל היא לא צריכה אותו יותר. ועד כדי שהיא מפסיקה להאמין שזה בא מהבורא. אלא היא נמצאת בלבדה, כי אולי ימות אבינו, היא אומרת, ואז תהיה רק הנקודה העצמית שלי. ולמה רק הנקודה העצמית שלי תפעל בעולם? כי אם אני צריך להאמין בבורא, אז אני צריך להתבטל אליו. מואב חושש, מידת הגאווה חוששת, ויגר מואב מפני העם. מה הוא חושש? מה מידת הגאווה כל כך חוששת? היא חוששת מפני הנפש שהולכת בדרך אמונה. מפני העם, העם זה נפש. מאוד הוא חושש. למה כל כך מאוד? כי עם ישראל, הדרך שלו היא דרך של אמונה, ובדרך אמונה מנצחים אפילו את האמורי, שאמורי זה מלשון אמירה העצים, את הכתר שהוא האמונה התפלה. אפילו את האמונה התפלה, שהיא הדבר הגבוה ביותר שהוא האמורי, שיש שם הרבה מיסטיקה לכאורה, אבל זה אמונה שהיא אמונה תפלה, כאילו צריך להפעיל את האמונה בשביל הארץ, וזה דרכי האמורי, ואנחנו ניצחנו את האמורי, ניצחנו את האמונה התפלה. אם הוא מנצח את האמונה התפלה, אז כך רואה בלק, אז יש פחד, עכשיו הוא יבוא, ינצח את הגאווה. כי האמונה הזאת מנצחת הכל, והגאווה זה כוח גדול. היא לא מקבלת את האפשרות של התבטלות עצמית. אם אני אצטרך להתבטל, לבטל את עצמי, זה דבר רב אמר. מה הסיבה אומר? כי רב הוא. רב זה גדול. כמו שאמר פרעה הרשע, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. כך כותב בשמות בפרק א'. למה? כי לא האמין ביוסף, מלך שלא ידע את יוסף. מה הוא אומר? הוא אומר, הוא מתעצם מאיתנו. הוא אומר, אני נותן לו את העצמה הזאת.
אני, הוא משתמש בי, איך אומרים החילונים, מה, דעתי משתמשים בכסף שלנו, ובשביל זה הם לומדים תורה ועושים את כל מה שהם עושים מאיתנו. הוא אומר, אני עובד, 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 וזה יושב ולומד תורה. הוא לא מבין שזה הפוך. שהוא לא יכול לעבוד אם אני לא הייתי יושב ולומד תורה. כמו באדם אחד, מה נותן לי את הכוח לעבוד? לא הנפש. מה, העבודה נותנת את הכוח לנפש, או הנפש נותנת את הכוח לעבודה? בוא ננסה. קח את הנפש ותעבוד. לא יקרה כלום. לא תהיה עבודה, הנפש יכולה להתקן. זה מחלוקת גדולה. אבל מה פרעה אומר? הוא מתעצם מאיתנו. מה הגאוותן מרגיש? שלא מגיע לדרך האמונה לתת לה את הכבוד הגדול הזה. מילא נאמין, אבל נאמין בשביל שיהיה לי יותר גאווה. אבל לא להאמין שהאמונה תגבר גם על הגאווה שלי. כי מה תגיד לי האמונה? לא מגיע לך. לא מגיע לך כלום. איך אני יכול? גאוותן אומר מגיע לי. גאוותן מרגיש מגיע לי. והאמונה אומרת לא מגיע לך כלום. הוא חושש שתתגבר עליו. למרות שאומרת לו האמונה, תראה מואב, מואב היקר, אני לא מאיימת עליך. יישאר האגו, אל תדאג. רק מה, תהיה לך גאווה בדרכי השם. תהיה לך גאווה גדולה, אתה תהיה אדם גדול, אבל בדרכי השם, הגדולה שלך תהיה גדולה, לא שאתה גדול, אלא שהכלל שאתה מצוי בו יהיה גדול, ובהיותך משוייך לכלל גדול, תהיה לך דבר נפלא. אתה תהיה משוייך ליחד עם הבורא. ויגיד לך, בוא אל פרעה. ואתה פוחד, ממה אתה פוחד? אתה תהיה יותר גדול מעצמך, אתה תוכל לעמוד על הראש שלך, עצמך, להתעלות לדברים עצומים. רגע, כשאני אתעלה ואני אלמד הרבה, בסופו של דבר אני אוכל להיות עצמאי מהבורא? אם אני אקיים הרבה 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 מצוות, בסוף אני אוכל לא לקיים יותר, עד מתי מקיימים את כל המצוות האלה? כך שואל הגאוותן. למה? כי הוא לא רוצה את היחד. מה הוא רוצה? הוא רוצה את עצמו. ואז זה בעיה מאוד גדולה עם נקודת הגאווה הזאת. ואנחנו רוצים להתגבר על נקודת הגאווה הזאת. ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את סביבותינו, כי לכוך השוך את ירק השדה. ובלג בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. אז הם עשו קואליציה כזאת, מואב וזקני מדיין, והרגישו, יש לנו את הכוח, יש לנו את העוצמה. וכל הקהל שהם נראים כקהל, כקבוצה אחת, כל הקהילה, מה שאמר קהלת, שנלחם ואמר, אני קהלת, אני, המלוכה היא שייכת לכלל, לא לפרט. הקהל זה הדבר הגדול. הוא אומר לו, אתה תראה שהם יהיו כמו שור שמלחך את ירק השדה. אז מה הוא אומר? אני אעשה תרגיל. אני יש לי כוח וגם לבלעם יש כוח. והשלח מלאכים את בלעם בן באור פתורה, אשר על הנהר, איזה נהר? אולי ארם נהריים, ששם רוצים את האור, המקום שממנו עבר אברהם אבינו, ולא רצה להיות יותר במקום שרק מחפש את האור. וישלח מלאכים אל בלעם, קראנו זה, לקרוא לו לאמור, הנה עם יצא ממצרים. הוא אומר, אתה זוכר את מה שאתה אמרת לפרעה, ואתה היית, למרות שזה לא מסתדר כל כך עם הזמנים, אבל אומר, אתה היית יועץ של פרעה, ולמרות זאת יעצת לו, ובסופו של דבר אתה רואה, עם יצא ממצרים, אתה השם, בוא תתקן את הטעות שלך. אתה עשית טעות, בוא תתקן אותה. עם יצא ממצרים, כיסה את עין הארץ, והוא יושב מולי. את מה הוא כיסה? את עין הארץ, את העין, את החוכמה של הארציות. הוא מחסה, כי הוא אומר רק אמונה ואמונה. והוא יושב ממולי, ואני רוצה לגרש אותו. הוא אומר, לך נא, ארה לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני. אולי אוכל נקה בו ביחד, ואני אוכל לגרש אותו מהארץ. למה? למה אתה כל כך רוצה לגרש אותו מן הארץ? למה כל כך מפריע לך? מה הקוצים האלה בעיניך? בלעם, הם באים לבלעם, ובלעם לא רוצה ללכת איתם. למה הוא לא רוצה ללכת איתם? מה הוא אומר להם? אז באים, הוא שולח זקנים, שולח מלאכים אל בלעם. והלכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם ויבואו אל בלעם. וידברו אליו דברי בלק.
מה זה בא? ידברו אליו דיר ובלק? הדברים דיברו אליו. הוא בעד העניין הזה של שעם ישראל לא יתקיים יותר. מה הוא רצה שעם ישראל, תכף נראה, הוא חיפש את אותו רגע של זעם של הבורא כדי שהוא יוכל לקלל אותו. נראה בהתחלה, מה הוא רצה להגיד לו? קלם. היה צריך לתפוס מילה שהיא פחות מרגע. קלם. נראה בהמשך מה זה אומר הקלם הזה. אז הם הולכים אליו, וידברו אליו, דיינו הדברים דיברו אליו, הוא הסכים להם. הוא אומר, אוקיי, בוא רק נלך נדבר עם האלוקים. אומר עליהם, לינו פה הלילה, והשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר י-K-V-K אליי, הוא מתפאר ש-Y-K-V-K ידבר אליו. אבל מה אומר לנו המשך הפסוק? מי דיבר אליו? שיבוא אלוקים אל בלעם, דיינו מידת הדין. הוא אומר, אני פועל מהמידה הגבוהה ביותר, משם הוויה. אבל ככה משקרים במידת הדין. הרי לא שם הוויה דיבר איתך, אלוקים דיבר איתך. למה אתה אומר הוויה? למה אתה מגדיל את עצמך? כך פועלים הגאוותנים. הם מגדילים את עצמם, הם לא מספרים את המקום שלהם, אין איזושהי אותנטיות, הם לא עוצרים ומגישים את עצמם בצורה פשוטה, זה מי שאני. מה הוא אומר? הוא אומר, אני אלך לדבר עם אלוקים. אני אלך לדבר עם הוויה. והוא אומר עליהם, לינו פה הלילה, והשיבותי אתכם דבר. למה בלילה? כי הלילה זה זמן שבו בלעם מעורר את נקודת התאווה כדי להתחבר, לא כדי לעורר אותה לקדושה, כדי לעורר את עצמו על ידי התאווה, ויש דרך כזאת להשיג קסמים. וישבו שרי מואבים בלעם. הוא אמר להם, לינו, למה הם יושבים? הם מחכים בציפייה. במושב לצים לא תשב. אלוהים בעל מילם אומר לו, מי האנשים האלה עמך? עמך, מה, הוא לא יודע הבורא? הוא הרי יודע, אבל הוא לא אומר מי האנשים האלה פה, מי הם איתך, איך, עם מי התחברת? אתה התחברת איתם? איך אתה מתחבר, אומר לאדם, הקדוש ברוך הוא, לאותו צד של יצר הרע, איך אתה מתחבר עם, עם אלה שרוצים להסיר את האמונה, ואתה עוד אומר שאתה הולך לשם הוויה? אתה אומר שאתה צדיק, אתה מתפלל בשם הוויה, אתה אומר ברוך אתה השם ועושה כוונות, ובסוף עם מי אתה מתחבר? עם מי שרוצה להרוס את האמונה בעולם? מה הוא אומר? מתמם, לא אני. בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, זה לא איתי. והוא אומר לי, לך קו עלי אותו, אמר לך ערה לי אותו, הוא אומר לך קו עלי אותו. רק תעשה בו נקב באמונה. הוא אמר לך ערה לי, לקלל אותו שהוא ימחק מהעולם. והוא אומר, אני רק הולך לעשות פה נקב קטן, לא הולך להזיק לו כל כך. אולי יוכל להילחם בו וגירשתיו. ככה אומר לו. והוא אמר לו, לא וגירשתיו סתם, וגירשים מן הארץ, הוא בכלל לא יהיה פה. אני רוצה לגמרי שלא יהיה בארץ, שיעלה לשמיים חזרה אם הוא רוצה אמונה, שלא יהיה פה בארץ. והוא אומר אלוקים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור אתם כי ברוך הוא, אתה לא יכול. הוא אומר לו, לא קבע, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה אמר לו. הוא אומר לו, תאור אתם, ערה לי אותו. והוא אומר, לא תאור אתם, כי ברוך הוא. הוא קם בבוקר, אומר אל שרי בלק, לכו אל ארצכם, כי מעין השם לתתי הלוך. מעין השם. אני הייתי הולך, אבל הוא מעין. אבל לא השם דיבר איתך, אותו אתה משקר. תגיד אלוקים, למה אתה אומר השם? כי הוא רוצה להגדיל את עצמו. הוא אומר, אני מדבר גם עם השם של עם ישראל, אז אני כן יכול, אבל הוא כרגע לא נותן לי. לתתי מה? להלוך עמכם. למה לא לתתי הלוך? למה עמכם? הוא אומר, אתם פחותים. הוא תומן בדברים שהוא אומר, גם דברים אומר, אתם פחותים, אני בן אדם גדול, אני לא יכול איתכם ללכת. אז מה עושה? הוא שולח עליו שליחים עוד יותר נכבדים. כי אדם מרגיש, זה לא מספיק משתלם לי לעשות את העבודה וללכת נגד הקדושה. אם יתנו לי יותר מזה, אז אני כן אעשה. אם השם אמר לו כבר לא ללכת, ובאים עוד שרים יותר חשובים, למה הוא עוד פעם מנסה?
הרי אמר לו הבורא, לא, אל תלך, וגם אמר לו, ברוך, מה רצית? שם לא יהיה ברוך, אלא בדרך שאדם הולך מוליכים אותו. אומר לו, אתה מתעקש, אתה רוצה ללכת בדרך הזאת, תלך. שיהיה לך בהצלחה. יש בחירה לאדם. אתה לא רוצה לקפוץ מהחלון. לא כדאי לך. החוק הוא שתתרסק. אני אמרתי לך את זה כבר. אתה אומר, לא, בבקשה, אפשר לקפוץ מהחלון? לא, יהיה בסדר. אתה רוצה, תקפוץ. כי אתה צריך להגיע בבחירה. אני הראיתי לך מהי הדרך הטובה. ואמרתי לך, תבחר בחיים. אבל יש גם את דרך האיסורים. אתה רוצה ללכת בדרך האיסורים, אתה יכול. אבל אתה בוחר בזה, בדרך שאדם הולך מוליכין אותו. ואתה בוחר בדרך הזאת, ואתה צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא נותן לך בחירה. הדרך האלוקית, אם כך, היא לתת בחירה לאדם. כך גם הצדיקים, נותנים בחירה לאדם, כי יודעים, אי אפשר להכריח. אפשר לגרות, אפשר לדבר, אפשר להגיד פעם אחת, פעם אחת, אי אפשר להכריח. ושואלים, אתה בוחר בזה או לא? אתה בוחר בזה, בסדר, אתה לא בוחר בזה, זה בסדר, גם כן, תעשה מה שאתה מבין. גם יקרה לך עוד 7,000 שנה, עוד 70,000 שנה, זה מה שיקח. זה צריך לבוא ממך בסופו של דבר. אבל אם מילה מתעקש ללכת בדרך הזאת, וזה לא יבוא מההכרה שלא לבוא לדרך, אז זה לא יקרה. כי רק אפשר לשים את זה במקום משותף, לגרות את האדם. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול להכריח אותו לא לבוא, לא ללכת? בסופו של דבר, לא יצא מה שהאדם רוצה, יצא כשר הקדוש ברוך הוא רוצה. רק הבן אדם ממשיך לחשוב, לא, אם יהיה ככה, אז יהיה לי טוב. לא, אתה לא יכול לרדוף אחרי זה, לא כדאי לך. אבל בן אדם ממשיך. מה הוא אומר להם? עם לבדד ישכון. מה זה עם לבדד ישכון? זה ברכה, זה כללה, אני אהיה בודדים. אז מה זה נקרא עם לבדד? אנחנו לבד לא רוצים גויים, לא רוצים להתחבר איתם, לא רוצים להיות איתם. מה, גויים זה לא דבר טוב? גוי הוא גם בן אדם, הוא גם יציר אלוקים. הוא גם נברא בצלם. אסור לגנוב לגוי. זה לא שקל, הוא גוי, אפשר לגנוב לו, אסור ל... זה גזל, מה אתה לוקח לגוי, דבר לא שלך? הוא גם נברא בצלם, אלא מה? אל תתחתן בהם, למה? הם לא רצו לבוא לעבודה ביחד איתנו. אז אנחנו עושים את העבודה בינתיים, כדי שהם לא יקלקלו לנו את העבודה, זה הכל. אחר כך נביא אותם ביחד איתנו לעבודה. אבל בהם, הוא בא מה להתחשב, בהם אנחנו לא מתחשבים, במה לא מתחשבים בהם? מה, אני לא מתחשב בהם שהם צריכים לאכול ולשתות ולגור ו... בטח לא מתחשבים בהם. אלא במה אני לא מתחשב? לא מתחשב בצד הגוף. צד הגוף הוא כמו מאות העולם. מה, אני לא צריך לתת לו לאכול? צריך לתת לו לאכול, אבל לא מתחשב בדעות שלו. זה לא שאני לא בא עם הגוף במגע, אני בא איתו במגע. אני בא עם מאות העולם במגע. אבל הרצון לקבל שהוא צד הגוף לא קובע. הוא לא קובע, זה לא מגרש המשחקים שלי. מגרש המשחקים שלי הוא כמה אני מתקרב להשם, האמונה בהשם. כמה אני מתקרב לאהבה, כמה אני פועל למען היחד. זה העבודה שלי. צריך ללמוד, אם הוא בא להקות אותי, צריך ללמוד להקות בו. למדנו בזוהר הקדוש. לא, שמעתי היום למדנו. דבר מאוד חשוב. זה כמו... צד הגוף קוראים לו שאלה. בשביל מה באה השאלה? תשובה? לא בשביל שתקבל תשובה על השאלה שלך. למה? אתה שואל איפה זה רחוב טרומפלדור? מה אומרים לך? מה אתה רוצה לדעת? איפה זה רחוב טרומפלדור? ואיך לא נכון. לא בשביל זה באה השאלה. בשביל מה באה השאלה? אומר, השאלה... אפשר שתקבל את התשובה רק אם יש לך אמונה. אמונה יכולה לחבר בין הנותן לבין המקבל. שואל צגלית, האם הגוי משול לחיצוניות? כן, גם לחיצוניות, גם ללמטה, גם לרצון לקבל, גם לגוף, גם לאומות העולם. כשבן אדם אומר, אני רוצה מילוי על השאלה, אז מה הוא רוצה? הוא רוצה רק את האור
והוא לא רוצה את נותן המתנה. הוא לא רוצה קשר עם זה שעונה לו. מה הוא רוצה? הוא רוצה רק את התשובה. כשהוא רוצה רק את התשובה על השאלה שלו, אז הוא פועל עם הרצון לקבל, הוא אומר לי, תן לי מילוי לרצון לקבל. אבל אז אתה תהיה מנותק מנותן התשובה, ואז אתה לא תהיה חבר שלו. ואז יכול להיות שקיבלת באותו רגע, גירת בפצע והיה לך נעים, אבל אחר כך לא יהיה לך יותר. אז זה כדאי לך, זאת הדרך. אבל מצד שני, אם אתה תשיג אמונה ויחד, ותקבל את זה בגלל נותן המתנה, ופתאום תראה שכשהבורא יתברך עשה שאחד יודע את התשובה ואחד יודע את השאלה, זה מאפשר להתחבר ביניהם. לכן כשאתה שואל שאלה, גם כשאתה בא להתפלל, למה אתה בא להתפלל? כדי לקבל על הבקשה שלך את האור שאתה צריך? כשאתה בא לבקש רפואה, אז זה כדי שאתה תהיה בריא? מתהווה הקדוש ברוך הוא לתפילותיהם של צדיקים, זה בגלל שהוא צריך שיגידו מה הם רוצים וייתן להם על מה שהם רוצים? הוא יודע מה הם רוצים. הוא יודע גם מה הם צריכים יותר טוב מהם. אז בשביל מה הוא צריך את הבקשה שלהם? כי דרך השאלה אפשר להתחבר, אפשר להעריך את נותן המתנה. מתי? כשאתה מוכן לוותר על התשובה. אז בשביל מה שאלתי? שאלתי כדי שיהיה לי את המשהו להביא ליחד. אני מביא את השאלה ליחד, ולך יש את התשובה, ואז נוכל לקיים שיח ולייצר יחד. כל השאלות והתשובות באו כדי לייצר את היחד. בלעם אומר, אני צריך לחפש איזשהו רגע לקלל. בלעם אומר, כי רגע ואפו, לא מצאתי רגע שבו זעם כל. אני צריך את אותו רגע למצוא. במה היה הגדולה של בלעם מצד אומות העולם? אומר, יש דינים בעולם. זה נכון, הקדוש ברוך הוא פועל בהטבה. אבל לפעמים יש נקודת דין שצריך לעורר את האדם, ואז צריך לפעול איתו בדין. אומר, אני תופס את הנקודות האלה של הדין, ובדיוק ברגע של הדין, שם אני מקלל, ואז הקללה תופסת. ככה עשה. והוא מנסה לקלל, ולא מצליח. הוא אומר, אני לא מוצא רגע, קרה פה משהו במציאות הזאת. צריך להיות איזשהו רגע שבו יש כל זוהם בכל יום. הוא אומר, אני לא מוצא. ואם אני כן נמצא, מה אני אקלל אותם? אני צריך מילה אחת של רגע. כמה זמן זה רגע? אז יש בגמרא כל מיני אמרות מה זה רגע, כל מיני דעות. אבל רגע זה שתאמר, כמו הזמן שאתה אומר את המילה רגע. איזה מילה בשלוש אותיות הוא אומר? קלם. מה זה קלם? קלה אותם. מה זה קלם? מתי באה הקליה של האדם? כשהוא רוצה את עצמו לפני הנשמה. שמה זה קלם ראשי תיבות? קליות, לב, מוח. ופה צריך לדעת דבר גדול. וזו הנקודה החשובה שצריך לדעת בחיים. תראו, זה דבר יפה. הדרך הראויה לאדם, רגע, עוד שנייה אני מראה לכם. היא להיות מלך. אני יודע שאתם מכירים את זה, אבל תראו פה גם חידוש. מלך. אם זה מלמטה למעלה, אז זה קלם. מה זה הקף הזאת? זה כנגד היצרים של האדם. הלמד, רגע, הכליות של היצרים, הלמד זה כנגד הרגשות של האדם. לב. כליות. ומוח זה כנגד הנשמה. אז הוא אומר, מה אתה רוצה שיפעיל אותך? האם הנשמה תפעיל את הרגשות ואת היצרים, או שהיצרים יפעילו את הרגשות ואת הנשמה?
פה כליות. כף זה, כף סופית זה כף, כליות. כליות או כבד. מקום היצר. מי הוא גיבור? מי הוא גיבור? הכובש את כוח המצייר שלו. מה הוא כוח המצייר? מה אתה מדמיין בנפשך שהוא הדבר האמיתי והנכון? האם צד הנשמה או צד הגוף? כיצד הנשמה שולטת על הגוף? הנשמה עצמה בנויה. ממה היא בנויה הנשמה? גם משלושה חלקים. מנשמה של הנשמה, מהרגש שבנשמה ומהיצר שבנשמה. אם הנשמה שבנשמה היא שולטת על היצר שבנשמה, הכל בא מהנשמה. ממה מקבל הרגש? הרגש מקבל מהרגש שבנשמה. היצר מקבל מהיצר שבנשמה. כי הנשמה שולטת על הכל. עכשיו השאלה מה קורה בתוך הנשמה עצמה של האדם. שיש לו כל מיני גירויים. אם הנשמה שהיא צד אמונה שולטת על הרגש ועל היצר, אז הרגש הוא רגש אמוני והיצר הוא יצר אמוני. אבל אם פה בתוך הנשמה של האדם, בגלל חטאים, בגלל שהיא נפולה בקליפות, בגלל שהיא בבחינת אכלתי ואוכלות, בגלל שהגוף השתלט עליה, אז במחשבה, הכל עובד שם במחשבה, במוח, לא במוח הפיזי, כן? הכל עובד במחשבה. במחשבה, אם אין לך אמונה בנשמה למעלה, ולא קיבלת אותה ואתה חושב רק בצורה מה יצא לי מזה, ממילא גם הרגש וגם היצר יהיו כאלה. לכן, על מה, נגיד לבן אדם יש יצר, יצר של סקרנות. נגיד היצר של הסקרנות עכשיו עובד אצל האדם. ממה הוא מסתקרן? הוא יכול להסתקרן מזה סקרנות של נשמה, יכול מסקרנות של גוף. אם הנשמה שולטת, אז הסקרנות לא היצר, אלא הסקרנות ישרת למוח, סקרנות של לימוד. ממה אתה סקרן לדעת? האם אתה סקרן לידע איך מגדלים ארטישוק באנטרקטיקה? או שאתה סקרן מכמה שחקנים, מי השחקן הזה ומי השחקנית הזאת ומי יפקיע למי ומי הפוליטיקאי עכשיו שקיבל שני מנדטים או ארבעה מנדטים. האם אתה עסוק בדברים זמניים, מקומיים, שנוגעים רק ליצר שלך, או שאתה עסוק שהיצר של הנשמה, של הסקרנות שלך, הוא סקרנות אמונית. מה זה סקרנות אמונית? אני מאוד מאוד רוצה לדעת איך לעבוד כדי שהנשמה, שהאמונה תשלוט בעולם. או רגש, ממה אתה מתרגש? האם אתה מתרגש מדרכי הנשמה, מקשר, מאהבה, מיחד, או שאתה מתרגש מוואו, קיבלתי עכשיו אוטו חדש, כמה המותג הזה יפה עליי. תלוי ממה אתה מתרגש. ולפי זה כלל הרגשות שלך. כי מפה, מהנשמה, איך שהיא שולטת, ככה, כל הרגשות שלך שולטים, וכל היצרים שלך נשלטים, על ידי היצר שבנשמה. גם ביצר עצמו וגם הרגש עצמו, יש את הנשמה שברגש, יש את הרגש שברגש, ויש את היצר שברגש. וכל אחד מהם מחולק. ואתה צריך לדעת שככה האדם בנוי. כשאתה נותן ליצרים שלך לשלוט, אז גם היצר שבנשמה שולט על הרגש ועל הנשמה שבנשמה. ואז היצריות היא זו שמובילה אותך. ואם הרגש שלך הוא זה שמוביל, שזה נקרא למח, כמו שהיה בלמח, שהרג את נשיו, למח, לא הרג את נשיו, היו שתי נשים, שלמח או הלמד, שהרגש שולט, אז גם הנשמה שלך היא רק לפי מה שאתה מתרגש, הרגש מוביל אותך. וגם היצרים שלך הם יצרים שבאים רק עם הרגש, המוח, הנשמה צריכה לשלוט. וברגע שאתה הולך באופן כזה, המוח שם המשכן. עכשיו, איפה זה בחוכמה? בחוכמה, מה אומרים לנו? אומרים לנו, תראה, המחשבה היא פרצוף עריכה על פין. זה עולם הצילות מלמד אותנו מי האדם, מי, איך בנויה,
איך בנויים שורשי המחשבה. ואנחנו הולכים לאחד מן דאצילות, והוא אומר לנו, תראו, אחד מן דאצילות בנוי כך, שיש לו, בראש שלו, שהוא שורשי הנשמה, בראש של אריך אנפין, שהוא בריח התיכון של עולם הצילות, יש שלושה ראשים. גלגלתא, מוחא דאווירא ומוחא סתימא. גלגלתא זה אמונה. מה זאת אומרת אמונה? גם אם יבוא גר דחוכמה, גם אם יבוא אור תענוג גדול, מה הוא אומר? אני לא רוצה, אני באתי פה בשביל קשר. אבל אם יבוא אור ממש גדול, אומר, אני לא רוצה. בלג בא אומר לבילם, אני אתן לך את הכל. הוא יכול לשלוט על החומר. המוח, כך בנוי. כך הוא צריך להיות בנוי מצד האמת, מצד עולם הצילות. אצלנו זה ישתבש. אבל איך אנחנו רוצים לקיים אותו חזרה, אז גלגלת זה אמונה. בהמשך נראה מה קרה עם החמור הזה והאתון, ונראה שמי שרוכב על החמור יכול להיות בקדושה רק אם יש לו את האמונה שהיא גלגלתא דאריך, שנעשה פה תיקון גדול. הוא קיבל את זה מהחסד של עתיק, של עתיק הקדישא שנעתק מהשגה, ושם הוא קיבל את כוח החסד הזה שהאמונה שולטת על המחשבה. עכשיו, זה ברור שהאמונה שולטת על המחשבה, רק יש כאלה שלא מקבלים את זה. זה ברור שבן אדם לא יכול להתחיל כלום, לא יכול להתחיל מחשבה בלי שיש משהו גדול, איזשהו ודאי ראשוני שממנו מתחילה המחשבה. אבל אם בן אדם לא מקבל את זה, אז נותנים לו, כי בדרך שאדם הולך מוליכין אותו. ואם מילה מתעקש ללכת לקלל, וכל הכוח שהוא משיג זה מהאתון, מהיצר, מהחומר, אז היצר שולט אצלו. אז ממילה אם היצר שולט אצלו אומר, לא, אני אשתמש בנשמה בשביל היצר. ונראה בהמשך איך הוא רוצה להשתמש בנשמה. כשאדם רוצה, רצית לשאול קרן? את רוצה לשאול? בקשר למה שהתמונה שהרב הראה מקודם, אז בעצם אני מבינה ששלושת הדברים האלה, הרגש, המוח, כן, בקשר למה שהרב הראה מקודם, איך בעצם, זה בעצם כל אחד מהחלקים האלה בעצם הוא משפיע על, על החלקים התחתונים? זאת אומרת, הוא הראש של החלקים התחתונים? כן. המוח, הנשמה, אם הכל עובד נכון, אז היא משפיעה. עכשיו, אם אדם בדמיון שלו, בדמיון הקלוקל שלו, הוא חושב שהיצר צריך להשפיע בגלל קלקול, אז מה קורה אצלו? הוא נותן ליצר להשפיע, ואחר כך הוא נופל, זה לא עובד טוב. כי היצר משפיע, הוא משפיע רק לרגע, אחר כך הוא נהנה באותו רגע, הוא מרגיש רקנות, ואז הנשמה צועקת. הכל עובד מהנשמה. ככה צריך לעבוד. נותנים לבן אדם, אומרים לו עוד, אוקיי, אני מספר לך ככה זה צריך לעבוד. עכשיו, בגלל החטא, בגלל תסכולים, בגלל שאין לך את התענוג באופן מיידי, אז אתה נותן ליצר שלך לשלוט או לרגש לשלוט, במקום לתת לנשמה לשלוט. מה ההבדל בין כל אחד מהחלקים האלה בראש? כאילו איך אני יכולה... הנשמה זה צד האמונה. הרגש זה כמו הרגש שבשכל. והיצר זה היצר שבשכל. למשל, היצרים פה למטה זה יצרים של אכילה ושתייה ותאוות אחרות. והרגש זה יותר דברים שקשורים לבן אדם לחברו, או רגש של מוזיקה, וכן הלאה. אז זה נכון להשתמש ביצר של השכל יותר, כאילו. אם היצר של השכל תלוי בנשמה, מקבל על עצמו את הנשמה, אז היצר יהיה, וזה טוב יצריות, אבל לטובת הנשמה. ואז אם הוא כפוף לנשמה שבמוח, אז הוא ישפיע טוב על היצר גם של התאווה. הוא לא ירצה למשל רק דבר גופני שלא קשורה לאמונה. זה עוד יותר מורכב, כי זה גם עובר דרך הרגש. הוא צריך להסכים ליצר שתלוי גם ברגש וגם באידיאל, בנשמה, באידיאל האמוני. כל תחתון צריך לסייע ולגרות את העליון. היצר נועד לגרות את הנשמה כדי שהיא תשפיע לו מצד הנשמה את היצר. זה מורכב, זה,
זה מודל קצת מורכב, אבל זה הבסיס של המודל הזה, איך עובדים עם היצר, עם הרגש והנשמה והמחשבה, ואת כל זה צריך להשתמש עם הדמיון כדי להזיז את הדמיון הקלוקל שלנו, ולכן איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו, שהוא כוח המצייר, כדי לצייר מחדש את הדרך הזאת, שהמוח של צד הנשמה במוח הוא שולט. כי לא סתם המוח, לא השכל הטכני שבמוח. כי אם השכל הטכני שבמוח שולט, אז למה הוא יגיע? שלא צריך אמונה בכלל. למה? כי היצר של עולם הזה גרם גם למוח שלו להיות טכני. כל האנשים עם המוח הטכני הזה, זה אנשים שהם לא מקבלים על עצמם במחשבה שהאמונה היא מובילה את המחשבה. אז המחשבה שלהם נתונה רק לדברים הארציים. ואז הוא אומר, רגע, יש אמונה, אני אומר לו, אומר לי, כיסה את עין הארץ. אתה רוצה אמונה, זה מכסה לי את עין הארץ. אני רוצה להתעסק באיך עושים שבבים של מחשב. איך מסדרים את הכיסאות שיהיה הכי יפה בארץ. ואם אדם רוצה עזרה, אם הוא רוצה לעלות במעלות התורה, אז מה כתוב? שיר המעלות, מה המשך? מאין יבוא עזרי, לא מהיש יבוא עזרי. מאיפה יבוא עזרי? מהעין, מנקודת האמונה. אם הוא חושב שמאייש יבוא עזרו, אז הוא אומר, אם יקרה ככה וככה בחוץ, אז המקרה קובע, אז יהיה לי טוב, שם יבוא העזר שלי. מידות סם באמריקה, שייתן לי כך או ייתן לי אחרת. מהתקציבים האלה או התקציבים האחרים, זה שקניתי את הבגד הזה או לא קניתי אותו, מזה שיהיה לי בית גדול או בית יותר גדול. על זה, זה משם יבוא עזרי. שיר למעלות, מייש יבוא עזרי? לא. דוד המלך אומר, מאין יבוא עזרי, לא מייש. מאין, ממה שמעבר למקרה. מצד הנשמה שנקראת עין, שזה היפוך של אני, היפוך של מה, איך שאדם תופס את העני שלו. אם אתה יודע לבטל את עצמך בבחינת עין, אז אתה זוכה גם לנקודת הכתר שהיא נקודה האמונית. כאשר מסתכלים הרשעים, אומרים, אני לא מבין את הצדיקים האלה. כל הזמן יש להם הגבלות. למה לא לחיות בלי הגבלות כמו שהיצר רוצה? למה המוח עושה לי הגבלות? שמה אני צריך את האמונה הזאת שכל הזמן מגבילה אותי? והתשובה היא שהצדיקים שרואים את האמת, הם מחויבים לעשות שמירה. למה? כי רואים כמה האמת יקרה. רואים כמה הדבר הזה הוא חשוב ויקר, אז הם עושים שמירה. רשעים שלא רואים מה יש להפסיד, הם לא רואים צורך בשמירה. הם לא רואים סכנה. על מה הם שומרים, הרשעים? רק שלא ייקחו להם את התאווה שלהם, לא ייקחו להם את הגוף, לא ייקחו להם את הנוחות החברתית שלהם. על זה הם דואגים. צריכים לדאוג לאמת, צריכים לדאוג לנקודה של הקשר, לנקודה של היחד עם הבורא, לאהבה. על זה תדאג, זה היראה, שאם אפילו יש לך כבר תאווה, אתה תמיד צריך להיות ביראה שמא תאבד אותה. לכן המוח, שהוא צד הנשמה, עושה שמירה. הוא אומר זה כן, זה לא, הוא אומר גם מה לא, הוא לא אומר רק מה כן. אבל מה אומר היצר? מה אומר הרגש? תתפרע, הכל מותר, הכל אפשרי. למה הכל אפשרי? איך עובד עלינו היצר? אני מספר לנו המדרש, בא בן אדם לקנות בחנות העולם, והוא בא והוא רואה שאם אני רוצה דברים אמיתיים, אז הוא רואה, הזקנה יושבת בפתח החנות. הוא אומר לו, אתה רוצה לקנות? אני אומר לה, כן. שואל אותה, תגידי, כמה זה עולה לי? אז היא אומרת לו, מחיר, נגיד, 1,000 שקל. מבפנים, קוראת לו איזה צעירון, היא אומרת לו, עצמי זה בזול. נכנס בני, אומרת לו, כמה? 30 שקל. 30 שקל? כן. באמת? כן, מה הבעיה? אתה רוצה, תביא. תן לו 30 שקל, נותנת לו. את המוצר שהוא רוצה. רואה אותו בא, עוד פעם צריך לקנות. בא, רואה עוד פעם את הזקנה בחוץ. אומר, טוב, אם אתה שקנית עם 30, אולי תיתן לי יותר בזול. שואל אותה כמה? לא 1,000. כמו אתמול. אומר, מה 1,000? אפילו לא קוראת לו זאת שבפנים. הוא רואה שהיא בפנים, הוא נכנס ואומר לה שלום. הוא אומר, שלום. כמה? הוא אומר לה, עולה המוצר הזה? אומרת לו, 30. לוקח ב-30. ביום שלישי הוא בא, הוא בכלל לא שואל את הזקנה כמה עולה, הוא נכנס ישר פנימה.
הוא אומר, 30, נכון? הוא אומר, כן, מה, ברור. 30. הוא מתרגל לקנות ב-30. הוא לא מסוגל, גם אם הוא היה מסוגל קודם להוציא 1,000, להוציא 1,000. מי זה הזקן? זקנה בחוץ? מלשון זקן לחוכמה. האמת עומדת, אומרת לך, זה עולה 1,000. יצר הרבה אומר לך, בפנים, עולה 30. אבל אתה מתרגל, וככה, ככה בנות מדיין עשו לעם ישראל. ואז הן נותנות בזול בהתחלה את אותו תענוג, יצרה נותן את אותו תענוג מאוד בזול. רק כשאתה מתרגל אליו, הוא משקיע אותך יין, נותן לך להשתכר מהמידה הזאת שלו, שאפשר להשיג את הדברים בקלות, ואז אתה מתמכר אליהם. כשאתה מתמכר אליהם, אתה מוכן, איך אומרים על המסוממים? זו מילה לא יפה. למכור את כל מה שיקר להם, מוכרים דברים מהבית, מוכרים את לפעמים אפילו דברים חשובים, אפילו את הילדים שלהם בשביל זה. את כל הערכים שלהם. למה? כי הם צריכים את הסם. ולא כל סם שהוא, זה לא משנה מה. כל מי שמתמכר, למה הוא מתמכר? כי הוא רוצה את הטענות באופן מיידי, והוא לא עבד להנפיש אותו בתוכו. למה? כי הזקנה רוצה 1,000. אני לא רוצה לשלם 1,000. אם אני יכול לשלם בזול, למה אני אשלם 1,000? אבל הזול הזה, זה מה שעובד עליך. ואדם צריך להיזהר מלקבל בזול. אתה יכול להסביר את המילה להנפיש? להנפיש? כן. לעשות את זה בנפש ולא רק בגוף. לא רק את הפעולה, אלא שהנפש תהיה מחוברת עם הדבר. זה נקרא להנפיש. לקחת את זה שזה רק, אני רואה את זה מחוץ לי, אני מבין את זה, אבל אני לא מחובר לזה נפשית. כשאני מחובר למשהו נפשית, זה נקרא להנפיש את הדבר. עשרה דברים נבראו בין השמשות. שלוש פיות נבראו בין השמשות. פי הארץ, פי האתון ופי הבאר. למדנו אותם בפרשות האחרונות. פי הארץ, איפה למדנו? ותפתח הארץ, פיה. בקורח, נכון. פי הבאר, במרים. פי האתון, פה אצל קורח. אצל בלק, אצל בילה. למה, מה זה פי האתון? מה פתאום היא מדברת? איך היא יכולה לדבר? אתם ראיתם פעם, אתון מדבר, חמור מדבר, והתורה מספרת לנו על כל מיני בחינות כאלה. אומר המדרש שהבורא יתברך קבע מראש בבריאה עם הבריאות, שלכל בריאה יש לה תפקיד, והיא צריכה לעשות אותו. באמת יש שאלה, כתוב על החמור הזה, על האתון שרחב עליו בלעם, שזה אותו חמור שרחב עליו אברהם, שהלך לעקידה. וזה אותו חמור שרחב עליו משה, וזה אותו חמור שיהיה משיח. אומר, א', הוא שואל על החמור של בלעם, איך זה אברהם ובלעם, זה שתי תקופות שונות לגמרי. מתי היה אברהם? ב-1948 לבריאה. מתי היה בלעם? ב-2480, משהו כזה. אז איך זה יכול להיות יחד? זה הפרש של הרבה מאוד שנים. גם אם תגיד שרק בגיל 100 הוא רחב, אז לא ב-1948, נגיד 2048, 2049, אבל זה עדיין הפרש של 400 שנה כמעט, 390 שנה. מה, חמור חי 390 שנה? לא הגיוני. וזה גם חמורו של משיח, גם חמורו של משה רבנו. אלא מה הבאים לספר? התורה לא באה לספר סיפורים, סיפורי מעשיות. זה שהתורה לא מדייקת בזמנים, זה בגלל שהיא לא באה לספר לנו על הזמנים. היא באה לספר לנו משהו אחר, לא אמרתי את זה היום בתחילת השיעור. אני אומר את זה כל תחילת שיעור, הנה אני אומר את זה עכשיו. התורה לא באה לספר לנו סיפורים ולא היסטוריה. מי שרוצה לבדוק את התורה, ואומר, יש הרבה סתירות בתורה, הנה אמרו פה ככה ופה ככה. אל תבדוק את התורה דרך הדברים החיצוניים, דרך היסטוריה, או דרך מקומות, או דרך זמנים, או דרך אירועים. לא, זה לא משנה. זה יכול להיות תפור לגמרי, לא זה העניין. היא באה לספר לך ערך פנימי. מי שרואה את התורה כסיפורים שטיפה חוכו, למדנו בפרשת בעלותך. אלא מה? אלא מה? כל מי שרוצה לרכב על החמור, מי זה החמור? החמור נקרא
גר דבינה, זה צד, גר דחוכמה, זה צד החומר. כדי לרכב על החמור, והחמור לא יזיק לך, כי אתה צריך לרכב עליו ולשלוט על החומר, אתה יכול לשלוט עליו רק בזכות מושג שנקרא יסוד דאבא. מי זה היסוד דאבא? זה הכוח של מה שאמרנו קודם, של הנשמה שבנשמה. זה הנשמה שבנשמה, היא נקראת יסוד דאבא, רק היא יכולה לרכב על החמור. זה מבחינת הגלגלתא הזאת, שהיא האמונה, ראש דאריך, מפה בא מושג שנקרא יסוד דאבא, שהוא מופיע בכל הצדיקים. זה הכוח של האמונה, שגם אם יבוא גר דחוכמה, שנברא בין השמשות. מה הכוונה בין השמשות? שנברא גר דחוכמה, ואדם הראשון עוד לא הספיק לתקן, ועוד לא נברא לו גוף, הכוונה לא הייתה לו בחינת נקבה, זה רק כמו זכר בלי נקבה, שעוד לא יכול לבוא לידי קיום. איך מתעסקים עם כל הבריאות האלה שנבראו בין השמשות? צריכים להתעסק איתם באמונה. אסור להשתמש בהם כדי לקבל את אורם. איך אני יכול לרכב עם כך על החמור, על החומר, הזה שנברא מבין השמשות, שכשאני משתמש בו, אז אני צריך לקבל את האור הגדול הזה שנקרא עץ הדעת, או גרת החוכמה, או מה שרצה בלק, או חטא העגל. כל החטאים האלה באים כי רוצים לקבל, כמו בלעם, את האור הזה של גמר תיקון. לכן, בזה היה משתמש, זה גם נקרא עזה ועזאל, שהיו מעבר לרער חושך, ומשם אנשים רוצים לקבל את הכוח של התשוקה הגדולה, וכוח התשוקה הגדולה כשהם מעוררים אותה, שם הם רוצים לקבל את האור. בתשוקה, במקום לנתב אותה לדבר הנכון. למה? כי הם לא שולטים על היצר. לכן הם מעוררים את היצר והם אוהבים לעורר את היצר, כדי לקבל שם את האור, ושם הם נופלים. וזה הכוח הזה של אותו חמור שנברא בין השמשות. שאברהם אבינו שרחב עליו עשה את התיקון, בזכות שהוא רחב על החמור, אז הוא יכול היה לעשות את הרקדה. ומשה רבנו שגאל את ישראל, זה בזכות הכוח הזה. ומרדכי היהודי, שגם לא כתוב שהיה לו את היסוד דאבא, זה נקרא מירא דחיא, אור זך שהיה לו, שבאמת מה שיש על הגלגלתא הזאת, זה נקרא עזקא דחיא, טבעת זקה, שזה נקרא האור הזך הזה של כוח האמונה, שיש לאדם, רק מזה הוא יכול, שכשבא אור גדול או רצון או השתקות גדולה, אתה מוכן לוותר על האור. בלי האמונה הזאת אתה לא יכול לוותר על האור, וכשאתה לא מוותר עליו, אז את מה אתה מחשיב? בעיקר את החמור, ואז החמור רוכב עליך. הדברים האלה שנבראו בין השמשות, הבורא בא ואומר לחמור, תראה, אני בורא אותך עכשיו את החמור, אתה צריך לפתוח את הפה ולדבר, לדבר. כשיהיה העניין הזה עם בלעם. והיו עוד בריאות שתפקדו רגיל, אבל היה צריך אותם לזמן מיוחד, כמו אותו הסלע שהיה צריך להוציא מים. אמר, אתה הסלע, אתה לא מוציא מים באופן רגיל, נכון? אמר, לא, אני סלע. אמר לו, אתה סלע, כשיגיעו למדבר ומשה ידבר, או יקה בך, יקה בצור, ידבר אל הסלע, שלמדנו בחוקת. אתה, תפקיד שלך להוציא מים, תזכור, זה התפקיד שלך. אומר, אז אם זה התפקיד שלי, למה אני לא אעשה אותו כל השנה? אומר להם, בריאות יקרות. אתם צריכים לדעת שיש לכל בריאה, וכל בריאה יש לה את צד הקביעות וצד השכלול. כשאני אצטרך אותך לצד השכלול, אתה תצטרך כאילו לשנות את טבעך ולעשות הרבה מעבר לעצמך. ולכן אתה תצטרך, אומר לאתון, לדבר. מה זה לדבר? מה, אתון מדבר? אתה ראית פעם אתון מדבר? או ארץ מדברת? או דומה מדבר? מה התשובה? כן, ראינו. איפה ראינו שדומה מדבר? למשל, במעמד הר סיני. הר דיבר אל העם, כל מי שהתקרב להר, ירואה ירא. איפה ראינו צומח מדבר? מה? גם הסנה, נכון? הסנה בר, אבל הקדוש ברוך הוא דיבר מתוך הסנה. הסנה לא דיבר עצמו, אבל גם, נגיד. אבל הר, כתוב עליו שדיבר. ואיפה ראינו שצומח מדבר? כתוב במדרש שהעצים, אחרי שחטא האדם הראשון, גם על עץ הדעת כתוב רשע, אל תיגע בי, אבל גם על העצים, כשאחרי שחטא, ראה שהוא ערום. הלך לכל העצים, אמר, אני אקח מהעלים של העצים, אמר, לא, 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 רק את סתן העסקים, למה? במה שחטאת, שם תתקן, בנקודת התאווה שלך.
אז כל העצים דיברו איתו, לא אמרו לו, וירננו עצי היער. וכן הלאה, ראינו פה גם בבעלי חיים שדיברו, כמו הפר שדיבר עם אליהו, שהפר הראשון שהיה צריך, היו שני פרים שם, היה צריך ללכת עם עובדי הבעל, לא רצה ללכת, אמר לו, זה התפקיד שלך, לזה נועדת. אתה מקדש שם שמיים בזה שאתה הולך לעובדי הבעל, ודרך זה אתה מקדש את עצמך. בעל אחר שלו לא רצה ללכת, אז לקח אותו. אמרו שהוא דיבר, אמר לו, אני לא רוצה, אני רוצה לעשות את התפקיד שלי שם שמיים. וכן הלאה, אנחנו רואים גם בעלי חיים מדברים. אבל מה זה נקרא שהם מדברים? אז האנשים החיצוניים, מה הם חושבים? שאתה לא מדבר כמו שאנחנו מדברים. אבל התשובה היא שכל הבריאה, כל הבריאה, דומם, צומח, חי, מדבר, כולם מדברים אלינו דרך צד המדבר שבהם. יש אנשים שכתוב שיודעים את שיח עשב השדה ולומדים שפת הדקלים, אבל מה זה אומר? מה אנשים חושבים בדמיונם הכל כך גשמי, שבאמת העץ מתחיל לדבר ושומעים את העץ מדבר? אלא הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דרך הטבע. מי שמגיע לצד המדבר שלו ויכול להבין את צד המדבר של אותו אתון, יכול לשמוע. הנערים שהלכו איתו עם בלעם לא שמעו את האתון, רק הוא שמע. אז יש כל מיני תירוצים, הם הולכו רחוק, הולך קדימה, אבל אחרי כל התירוצים זה הוא שמע, ואחרים לא שמעו. ויש עוד כאלה סיפורים על כאלה ששמעו ואחרים לא, למה? כמו בשמואל ואלי, זה היה שם, שהשם מדבר אליו. כשהוא שומע את האתון, הוא צריך להבין שעכשיו צד המדבר שבו התגלה ואפשר לי לגלות. לא תמיד צד המדבר כל כך גלוי, אלא לעניין מיוחד האתון דיברה, שזה זמן השכלול שלה. מה זה דיברה? הייתה במצב יותר של גילוי, שבלעם יכול היה להשיג את הנקודה הזאת. בלעם היה כנגד משה, לא קם נביא בישראל כמשה. למה לא קם נביא בישראל כמשה? לא קם נביא בישראל, לא קם נביא כמשה. אלא באומות העולם כן קם נביא כמשה. לכן כתוב בישראל, מבלעם. בלעם היה מצד התומה, לכן גם לא היה, הוא היה נביא השביעי מאומות העולם שנבראו עד זמנו. אז האתון, הוא יכול היה להגיע למדרגות מאוד גבוהות. אלוקים מתגלה אליו, האתון מדבר אליו. ואומר, במדרש תנחומה, זה אותו חמור של אברהם. זה אותו חמור של משיח, זה אותו חמור של משה. ואל תתפלא, כי החמור הזה יש לו עניין גדול מאוד, שהחמור הזה זה החומר, זה גרד החוכמה שעליו צריך לרכב. כשמשיח יבוא, שרוכב על חמור, אז הוא יראה לעולם שאפשר לרכב על החמור הזה ולשלוט על הכוח של גרד החוכמה. מה רוצה בלעם הרשע עם בלק? הוא רוצה לקלל את העם. איך אתה יכול לקלל את העם? ואתה בא ורוצה לקלל את העם, ואתה לא יכול הרי לעשות נגד השם. אז הוא מנסה הבן אדם. הוא מנסה מהצד הזה, מהצד הזה. והוא מנסה בכל דרך שהיא לקלל. למה? אם אתה יודע שהבורא לא רוצה. אבל למה נשאל עליו? נשאל על עצמנו. אנחנו יודעים שהבורא לא רוצה דברים מסוימים. אבל אם יש לנו תאווה לזה, אז אנחנו בכל זאת עושים את זה. אתה יודע שהבורא רוצה ממך דבר אחר. למה אתה לא עושה? כמה אנשים יש שיודעים שהבורא רוצה מהם דבר מסוים? אפילו אתם יודעים מה לא הבורא. בן אדם יודע, אם אני רוצה להתקדם בחיים, אני צריך לפעול את הדבר הזה והזה. והוא לא פועל לאדם. למה הוא לא פועל? למשל, דוגמה, בן אדם אומר, אני גר בחוץ לארץ. אני יודע שיהודי צריך לגור בארץ, אבל לא עכשיו. אני אנסה בכל זאת להסתדר פה. למה? למה אתה רוצה להסתדר פה? אם המורה אמר שצריך לעבור לארץ ישראל, תעבור. בן אדם יודע שהוא צריך ללמוד תורה בלילה. למה הוא לא לומד? אתה יודע שאתה צריך ללמוד. למה אתה לא לומד? מה התשובות? מכיוון שאדם לא יכול לרכב על החמור. הוא צריך את כוח האמונה הגדול שבאמת הבורא, באמת מה שהוא מחפש בחיים, זה את הקשר עם המורה. בלק אומר על בלעם, בוא אני אקח אותך למקום אחר, אולי יישר בעיני האלוקים וכבוטו לי משם. והוא לוקח את בלעם והולך איתו, פתאום הוא ממושמע לו.
אבל שוב, וירא בלעם כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. וישא משלו ואומר נאום בלעם בנו באור ונאום הגבר שתום העין. מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה זה אוהליך? אוהל זה צד הלב של האדם. אז מה אומר? איך מפרשים את זה בפירוש החיצוני? הוא ראה שהם צנועים. שואלים, לא פונים, הפתח, תמיד הפתח פונה לצד האחוריים של האוהל השני, כדי שאף אחד לא יוכל להסתכל לפתח של השני, כדי שתהיה צניעות. מה הכוונה? שליבו של האדם, יש כבוד אליו. יש כבוד לליבו של חברך. הם מכבדים זה את זה. יש כבוד הדדי. האוהל, אוהליך ישראל, אוהליך יעקב, שיעקב יושב אוהלים, שהאוהל נתון לתורה. האוהל לא נתון רק, הלב לא נתון רק לאדם השני, מה הוא ירגיש מהלב שלי, או איך הוא יאהב אותי. אלא מה טוב אוהליך יעקב, שזה האוהל, שזה דבר זמני, גם הרגש הזמני, הוא בא לבחינת יעקב, לבחינת קטנות והתבטלות גמורה להשם. שזה מבחינת ענווה גדולה. יעקב הוא מבחינת עקב ענווה, יראת השם. משכנותיך ישראל, המשכן הקבוע, מבחינת ישראל, שהוא ישר כן. וכן הוא מברך אותו, וכל הברכות האלה, הן ברכות עצומות לעם ישראל, שממש אחר כך הוא מדבר גם על כל המשל, גם על גמר תיקון ועל המשיח, ואיך נותנים את כל זה בידי גוי. ובכל זאת, אחרי כל זה, אומר, כתוב, וישב ישראל בשיטים ויחל העם לזנות אל בנות מואב. וזה כמו אותו זקנה שיושבת בחוץ, בעם ישראל, הם יושבים בשיטים. אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסת בו רוח שטות. אומר הרבש, מה זה הרוח השטות הזאת שנכנסת באדם? אם הוא לא חטא, למה נכנסה בו רוח שטות? ואם הוא בסדר, למה נכנסה בו רוח שטות? אומר אדם, מתחיל בעירור. אתה מערער בדבר, עוד לא עשית, אז לא חטאת. אבל אם אתה לא תסלק את העירור כשהוא מגיע, אז העירור מייצר בך רוח, לא מעשה, רוח של שטות. ואז בגלל רוח השטות שיש בך, שאתה נותן לה מקום בך, אז לאחר מכן אתה גם חוטא. לכן כדאי לעצור את זה עוד במחשבה, עוד בהרהור, כדי לא לבוא, לזנות אל בנות מואב, כי זה מה שהפיל, ואחר כך היו נצמדים לבעל פאור. אז נסכם את הפרשה ונאמר כך, בלעם ובלק, קשה להם עם האמונה. קשה לאדם שבאנו עם האמונה. למי קשה? לאנוכיות ולגאווה. וכאשר קשה להם, הם רוצים להסיר את האמונה מהעולם. כי האמונה לא מאפשרת להם לפעול את תאוותם וגאוותם. ולכן הם רוצים להוריד אותם מהעולם, למרות שהם יודעים שאי אפשר להוריד את האמונה. כל הניסיונות להוריד את האמונה מהעולם לא יצלחו. כי נצח ישראל לא ישקר. ולמרות שהם מנסים, הם לא יכולים להצליח. הכוח הגדול ביותר של האדם הוא להתגבר על הכלם. איך להתגבר על הכלם? כך שהנשמה תשלוט על הרגש ועל היצר. ולא הפוך. אחרת תהיה כליה לאדם, כי הוא יפעל רק את צד הבריאה ולא את צד הבורא. כאשר יסכים לפעול באופן הזה, מצד המוח, לב כליות, אז זה מה שיוליך אותו. צד הנשמה, גם בתוך הנשמה צריכה להוביל, כדי שצד האמונה הגדולה, שנקראת יסוד האבא, שכל ההצלה הגדולה של עם ישראל וכל הצרות שלהם, באה מהנקודה הזאת, עם האמונה הזאת, כך אדם צריך לדעת. שאם הוא רוצה להינצל מבלעם ובלק שבתוכו, מהגאווה והאנוכיות, כדי לא ללכת להיות בבחינת כלם, הוא צריך לזכור שהכוח שלו הוא שהוא ישמור על האמונה. אם הוא ישמור על האמונה, זה ישמור עליו
מפני כל הרעות האחרות. כי שיר למעלות מעין יבוא עזרי. שעין זה שאני יכול לבטל את עצמי לגמרי לבורא עולם, להאמין בו שהכל נובע ממנו, מטובו הגדול, זה הדבר שיכול לעזור לי, הביטול העצמי הגמור ואמונה בבורא, מעין יבוא עזרי, לא מי יש. ואז כשנעשה כך, בעזרת השם, גם נקבל כעם את כל הברכות שעברו דרך בלעם, בזכות הכוח של עם ישראל. עד כאן היום, תודה רבה.